חידדת מאוד כמה סמלים יכולים להיות משהו חזק, וכמה אפשר לא להבין סמלים, וכמה שכולנו, אין בן אדם, אין בן אדם שאין לו חשיבה סטריאוטיפית, ויש תרגום לעברית ואנגלית, ואני מזמין כל אחד בבית, ובדרך חזרה לכפר קרה וטירה, שחקו בסמארטפון שלכם, תיכנסו למבדק של הרווארד, יש איזה מבדק של סטריאוטיפים, אתם תבדקו אם יש לכם העדפה לשחורים או לבנים, או ערבים או יהודים, או אשכנזים ומזרחים, כי כולנו מניחים שאין לנו בתוך, אנחנו מה זה נקיים, אנחנו מה זה אחלה, מה זה בסדר, ובמוזיאון הסובלנות בלוס אנג'לס יש את הדלת ללא גזענים והדלת לגזענים. וכשאתה נכנס בדלת של הלא גזענים יש אזעקה טרק טרק שקרן, כי הוא אומר, ההתחלה של העבודה ברב תרבותיות ובגזענות, להודות שכולנו גזענים, לכולנו יש את זה, ולהתחיל להודות בזה, להתמודד עם זה ולחשוב על זה. ובאמת יש לנו הרבה עבודה. הבא בתור, מר יונתן קפלן, סגן ראש בית הספר לתלמידי חו"ל, האוניברסיטה העברית, מר יונתן קפלן. חשיבות כשירות תרבותית בקרב הסגל המנהלי באקדמיה, לשילוב מוצלח של סטודנטים, סטודנטים וסטודנטיות ערבים, ערביות. בבקשה. איך אומרים באנגלית, that's a hard act to follow, אבל בכל זאת ננסה להציג כאן אולי מקרה שיכול להמחיש במקצת לפחות את הבעייתיות שבנושא הזה של הכשרת סגל מנהלי בקשרות תרבותית. קודם כל כמה מילים על המוסד, סליחה? יותר טוב, אוקיי. על המוסד שאני, אוקיי. שהמוסד שאני מייצג, בית הספר לתלמידים מחול שבאוניברסיטה העברית. בית הספר נולד באמצע שנות ה-50, בעצם כמקום ל מה שנקרא semester abroad או year abroad לתלמידים יהודים מארצות הברית שרצו ללמוד בארץ מטעמים יהודים ולא ידעו עברית, ולכן היה צריך להמציא למסגרת חדשה כדי שיוכלו ללמוד. בשנות ה-70 המוסד התפתח, הפך לבית ספר, מוסד אקדמי בתוך האוניברסיטה, ונוצרו תוכניות נוספות, אולפנים לשפה העברית, מכינה לעולים, ובעצם אנחנו נבין עוד מעט שזה גם מכינה לכל מי שאינו בגרות או אין לו, לא למד לבגרות ישראלית, זאת אומרת מי שלמד לתאוג'י במזרח ירושלים הוא תלמיד חוץ לארץ לצורך העניין. תוכניות קיץ ויחידה לתלמידים, ללימודים מתקדמים שמעניקה תארים שניים. לאורך השנים בית הספר קלט עולים לפי בעצם ההתרחשויות בעולם היהודי. אני זוכר חלק מהם היו עליות מדרום אמריקה בשנות ה-60, מצרפת, מאתיופיה בשנות ה-80, העלייה מברית המועצות לשעבר. ובכל שלב צוות העובדים המנהליים למד שפות, היו תקופות שלמדנו על הזהות היהודית החלשה, אז למדנו של יהודי ברית המועצות, והיו אלה שלמדו קצת רוסית ולמדנו קצת אתיופית, והסקנו כמובן אנשים, ויש לנו דוברי צרפתית וצפרדית ורוסית, ותכף נגיע לנושא שלנו. בשלבים שונים למדו בעצם מכל הקהילות היהודיות שמהם עלו ארצה. המכינה גם קלטה תלמידים ערבים, מכל מי שהיה בעצם צריך שלב של הכנה לקראת לימודים אקדמיים מלאים. ואני התחלתי כמורה בסוף שנות ה-70, והיו כל מיני מצבים קצת מוזרים. אני זוכר בכיתה שלי, הבת של זיאד אבו זיאד, יחד עם הנכדה של חיים ויצמן, למדו באותה כיתה. אנחנו למדנו על תולדות היישוב והסכסוך הערבי-ישראלי וכדומה. היה צריך גם קצת להתאים את אופן ההוראה. אני זוכר שסיפרתי את סיפור הקסטל במלחמת, אוקיי, ניתן לזה איזה שם שנרצה, 48, ודיברנו על עבד אל-קאדר אל-חוסייני,
ואחד התלמידים שלי אמר לי, במסורת המשפחתית שלי, הסבא שלי היה זה בצד ימין, מימינו של עבד אל-קאדר, והוא זה שלא נפצע. זה גורם למורה לחשוב קצת יותר כשהוא אומר דברים בעצם שיש לו ציבור סטודנטים מגוון עם דעות שונות, עם גישות שונות ועם נרטיבים שונים. זה גם מחייב אותנו לחשוב הרבה על הפעילויות שלנו, מכיוון שרוב התלמידים שהגיעו היו יהודים מצפון אמריקה, נהגנו לקחת אותם גם לבסיסים של צה"ל, ולאחרונה לקחנו קבוצה, לפני שנה אני חושב שזה קרה, לקחנו קבוצה לאיזה בסיס, והחייל במקום סטה מהתוכנית, כי הייתה תוכנית מקובלת, מתוכננת, וחשב שזה יהיה דבר מאוד חכם לקחת את כולם לאיזה חדר ששם עם רובי דמי אפשר לראות על איזה מטרה, ובמטרה בעצם ברקע היה כפר ערבי, ואחד התלמידות שלנו, שהיא דווקא תלמידה עם אזרחות ירדנית, שחיה תקופה מסוימת בארצות הברית, ורצתה דווקא לבוא לישראל לשמוע לצד הישראלי, או להיחשף לתרבות הישראלית, פרצה בבכי. מה פתאום, היא מאוד דתייה, והיא אמרה, למה צריך, אני מבינה מי נלחם נגד מי, אבל למה צריך להיות שם מסגד? דבר שאותו חייל ודאי לא חשב עליו, אפילו למדריך שלנו במקום לקח כמה שניות עד שהוא אמר, אוקיי, זהו, הפעילות הזאת היא לא מתאימה, היא לא הולמת בכלל, והוא פינה את כולם החוצה. אבל אנחנו מראש, ולכן אתם מבינים, אני בונה פה איזה רקע, מראש אנחנו אמורים להיות יותר רגישים מבחינה תרבותית. ולמרות זאת, לאחרונה התחלנו בעידוד המל"ג והות"ת, התחלנו בתוכנית חדשה, אני כבר מתנצל על המבטא, אבל סדרה, קדמה, לתלמידים ערבים ממזרח ירושלים, שיש להם בעצם את אין להם בגרות ישראלית, יש להם תאוג'י, והתגלה חוסר בידע באנגלית ובעברית, וגם במתמטיקה ועוד כמה מקצועות. והתחלנו לקדם את הנושא הזה, והופיעו כל מיני תופעות חדשות. אפילו שהיו לנו כבר תלמידים ממזרח ירושלים, בדרך כלל תלמידים די עמידים, שלמדו בבתי ספר הפרטיים, לרוב הכנסייתיים. התלמידים שהגיעו אותה, היו תלמידים שהגיעו מבתי הספר הממלכתיים. Okay? ושמו לב שמגיעים הרבה תלמידים, בעיקר תלמידות, שני שליש בערך תלמידות, עם לבוש יותר מסורתי, כיסורי ראש, דבר שקצת חריג בבית הספר. באו כדי לרשם כמעט תמיד עם בני משפחה, בדרך כלל אבא, דוד, באו לרשום אותם. במקום לשלם את מה שהיו צריכים לשלם בכרטיסי האשראי, כמו כל האנשים האחרים או שמשלמים עוד קודם, הגיעו עם מזומנים. הסגירה הייתה בדרך כלל, הגיעו ביום האחרון שאפשר היה להירשם, זאת אומרת אני מאמריקאים, הכל סגור חודשיים קודם, אנחנו יודעים מי, הכל מסודר, הגיעו פתאום מספרים, אתה לא יודע, מגיע, לא מגיע. שמנו לב אחר כך שגם נמצאים בבית הספר כל היום. כשאני מגיע למשרד בשבע בבוקר, יש כבר תלמידים. וכאשר אני הולך בלילה בערך גם שבע, לפעמים עדיין יש, ונמצאים בחדרים, והתחילו להתפלל בספרייה. ספרייה זה לא מקום תפילה. התחלנו להבין, קיבלתי לאחרונה גם תלונות מהספרייה המרכזית בהר הצופים. יש כאן תלמידים, תפסו, לא, ספריית החינוך, תפסו פה איזה חדר, תפסו חדר ליד הספרייה, ושם הם אוכלים וישנים ומתפללים. אני כבר מבין שיש כאן איזה צורך של מקום מנוחה אלו תלמידים עם תוכנית לימודים שונה, תוכנית לימודים ארוכה, הם לא גרים במעונות, הם מביאים את האוכל שלהם איתם, הם לא הולכים לקפיטריה, יש פה צרכים שונים. מעבר לשפה, אני בכלל לא נכנס לדברים האקדמיים כרגע. יש צורך במקום תפילה. כל זה כמובן קורה על רקע המתיחות, במיוחד בירושלים, אני לא צריך פה להרחיב את הדיבור. ברור כשמש
שבלי להבין את מצבם המיוחד של התלמידים האלו, להבין את הצרכים שלהם, להבין את העובדה שמגיעים כקבוצה, והם רוצים להתפלל, והם רוצים לנוח, ואין תשתית כזאת, כי זה לא בדיוק, אלה לא אותם צרכים של רוב התלמידים. התלמידים אלו לא יוכלו ללמוד, לא יוכלו להתפתח, לא יוכלו למצוא בית בתוך האוניברסיטה, וכמו שנאמר קודם, לא יצליחו בלימודים שלהם. זה הרקע, ואנחנו לפני כחודשיים, שלושה, התחלנו בתוכנית לכשירות תרבותית, תוכנית מאוד מוצלחת, אני מאוד מאוד ממליץ, ואני אשמח לשמוע מה קורה בשלב הבא, כשזה יהיה אצל אנשי הביטחון שלנו, זה יהיה מאוד מעניין. אני חייב להגיד שאפילו בקהל נאור, קהל רב תרבותי, קהל שמגיע מכל העולם, הייתה התנגדות לא מעטה. בדרך כלל שהתבטא באופן פסיבי, אין זמן, קשה, רגע, קשה לי להגיע לכל הישיבות. וגם כאשר הדבר יצא לפועל, ואני שוב חוזר ומדגיש שזה היה דבר, תוכנית מאוד מוצלחת, רק כשהגענו לנסיעה לאום אל-פחם, כי ערב הנסיעה עוד פנו אליי כמה אנשים, אמרו, רגע, צריכים לקחת נשק, אתה קיבלת אישור מביטחון, אפשר לנסוע לאום אל-פחם, הרי זה מסוכן שם. אז הדבר יצא לפועל, ובעקבות הביקור הזה, ומפגש עם אנשים מאוד מצחיקים ומאוד משכילים וצעירים ומעניינים, אני חושב, בעקבות הדבר הזה חל שינוי, התחיל לקרוא שינוי. אני אגיד דבר אחרון, ובזה אני אסיים, כי אני מבין שאני סיימתי. יש לנו לא מעט עובדים, זה אחד הדברים שמדגישים, יש לנו לא מעט עובדים, אפילו ספרתי אותם, עובדים מנהלים ועובדים אקדמיים בבית הספר. כל היועצים לתלמידים ערבים הם ערבים, דוברי ערבית, כמובן, איך אפשר אחרת. הם כמעט ולא משפיעים על הכשירות התרבותית בתוך המשרד. ולכן אם יש לי מסר אחד בעקבות הניסיון שלנו, הוא שזה שעובדים ביחד זה לא מספיק. חייבים לקחת את הנושאים, ללבן את, אני זוכר פשוט נושא אחד של שיחה, שבעצם מה המשמעות של זה שיש לנו רוב ויש לנו כוח. אנשים בחדר לא הבינו על מה מדברים בכלל. מה זאת אומר להיות מיעוט ואין, ואני אמרתי, רגע, אתם זוכרים, הייתם יהודים בצרפת, הייתם יהודים בארגנטינה, הייתם יהודים ב... אתם לא זוכרים מה זה להיות מיעוט? זה לא מעורר איזה משהו? אז לדעתי השילוב, אם אני מציין את המסקנה ונסיים, המסקנה היא שחשוב מאוד העסקת אנשים מאותה תרבות קולטת, במקרה התרבות הערבית, זאת אומרת חשוב שיהיו לנו ערבים עובדים בתוך בית הספר, באותם תפקידים כמו שאר העובדים, אבל חשוב לא פחות לקחת את הנושאים, ללבן אותם ולהבין איפה יש לנו נושאים לדיון ואיפה יש מתחים ואיך אנחנו מתגברים עליהם. תודה רבה. תודה.